שלום. אני עמוס קידר, מייסד חברת קיד סורסינג המספקת שירותי הורות להשכרה. בינינו, ילדים זה לא עסק פשוט, ועם כל האהבה שיש לנו אליהם, לא תמיד יש לנו זמן או כוח לעזוב הכל ולרוץ ליום הורים, או ללוות טיול שנתי בחום יולי-אוגוסט. במיוחד למצבים כאלה הקמנו את חברת קיד סורסינג, המספקת מגוון שירותים, כגון שירות אוזן קשבת, שירות פגוש את המורה, שירות הורה מלווה ועוד. לילד שלכם מגיע ההורה הכי טוב שיכול להיות, גם אם זה לא אתם. תכירו את שירות שיחת איך באתי לעולם. בהדרכת פסיכולוגית ילדים מנוסה של קיד סורסינג יקבל הילד את ההסבר הטוב ביותר אשר מתאים לגילו ולתהליך ההתפתחות שלו. חדש, שירות אוזן קשבת, עם סטודנטית לפסיכולוגיה שיודעת להקשיב. מאז שהתחלתי להשתמש בשירותים של קיד סורסינג, יש לי הרבה יותר זמן לעצמי. אפילו חזרתי לעשות יוגה. בכל פעם מחדש אני נתקל בהורים שקורסים תחת הלחץ. להיות עובדים טובים והורים טובים. מצב זה חייב להיפסק. הורים חייבים למצוא זמן ולהשקיע גם בעצמם. אז למה שלא תיקחו קצת זמן לעצמכם? שמישהו אחר יקריא סיפור, שמישהו אחר יקשיב לילד. הרי אתם יודעים שאם אתם לא עושים את זה מכל הלב, הילד מרגיש. אמא נרדמת בזמן הקראת הסיפור, אבל תומר קורא יפה, עם קולות מצחיקים וחיקויים של חיות. הורים יקרים, תחשבו על הבייביסיטר, על השיעורים הפרטיים. קיד סורסינג זה פשוט הדור הבא. הגיע הזמן שתיפרדו מרגשות האשם ותתחילו ליהנות מההורות. הורים טובים לא חייבים להיות זמינים לילדים שלהם ב100%. זה בלתי אפשרי. כמו שאומרים אצלנו, אתם תדאגו לעצמכם, אנחנו נדאג לילדים שלכם.